אמרו לו איזה מילה שאף פעם הוא לא יוכל לחזור בתשובה. וזה מאוד הדליק אותו. הוא הלך, הוא התיישב בין שני הרים, והתחיל לבכות, הרים בקשו עליי רחמים. התחיל לבכות שכולם יבקשו עליו רחמים שהוא יחזור בתשובה. שמיים בקשו עליי רחמים. הוא ראה שכל הדברים האלה הובין שזה לא הולך, אם אין אני לי מי לי. אז מה הוא עשה בסוף? בסוף הוא הלך וישב ובכה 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 עד שיצא נשמתו מתוך בכי. יצא בת קול ואמרה, רבי אליעזר מזומן לחיי, רבי אליעזר בן דורדאי מזומן לחיי העולם הבא. שאלתי שאלה פשוטה, רוצים לתת לו עולם הבא? ודאי, מה השאלה? למה לא? הוא באמת עשה תשובה מאהבה, זונות הפכו לזכויות, שאין לו עולם הבא, אבל איך הופכים שחת רבי? אני לא יודע אם עניתי את התשובה הנכונה, אבל אני חושב שזה נכון. אם הזכויות שזה הופך, זה הופך עם האפקט שזה, כמו שהבעל החרדים אומר, אז זה כמו בן אדם שיש לו אשר קידשנו במצוותיו של 50 שנה. זה כאילו שבאמת 50 שנה הוא עשה את כל המצוות האלה, אז הוא לא רבי. אני מצא שבתשובה מאהבה ברגע אחד אפשר להפוך רבי. הרבן יוינה אומר פירוש, זה היה לי פעם ממישהו שהוא הטיף להמתת חסד, ואנחנו לא רצינו להגיד לו את הנקודה איפה שהוא לא צודק, משום שכבר מטיף ל-60 מיליון איש בטלוויזיה, אז פה הוא יראה שהוא עשה עוול, או שהוא יחטוף שבץ, או שהוא יהפוך אנטי-אנטי, אז לא גילינו לו את הסוד. אמרתי, אבל חסר לך נתון אחד, שאם היית יודע את הנתון הזה, היית מבין. מה הנתון? לא גילינו לו. על כל פנים, מה באמת הנתון? אם בן אדם לעלינו גוסס והיד שלו נוזלת מהמיטה, הרגל נוזלת מהמיטה, רוצים שהוא ימות בכבוד, רוצים לשים את היד על המיטה, את הרגל על המיטה, אסור לנגוע. מי שמזיז גוסס הרי הוא כשופך דמים, אסור לנגוע בו. למה? בעוד כמה דקות הוא ימות בין כה וכה. אז מה יש? אז הוא יחיה 3 דקות פחות, אבל שהוא ימות בכבוד. מה הבעיה? מסביר הרבן יוינה כך. סתם כתוב בתחילת השערית שובה, מן הטובות אשר איתי והשם יתברך עם ברואיו, שהוא בכלל נתן להם אפשרות לחזור בתשובה. תאר לך מי שעומד לפני המלך, והמלך אומר לו שבשום אופן אל תלך לשם, אני לא מרשה. הוא אומר, אני לא מתחשב בך, והוא כן הולך. זה נקרא מורד במלכות, צריכים להוריד לו את הראש מיד. אפילו בלי משפט, כל מורד במלכות, אז כל מי שעובר על מצוות השם הוא מורד במלכות. עצם הדבר שהקדוש ברוך הוא נתן אפשרות לתשובה, אנחנו לא יודעים איזה חסד גדול זה. וזה הלשון שלו מן הטובות, שהיטיב השם יתברך עם ברואיו, שהוא נתן להם אפשרות לתשובה. אז אומר הרבן יוינה כך, מהדין הזה, אם בן אדם יחזור בתשובה מאהבה רגע לפני המוות שלו, אז הוא הפך את כל העוונות שלו לזכויות. אז אתה לא לקחת לו 3 דקות, אתה לקחת לו 80 שנה, לקחת את כל החיים שלו. אם בדקה אחת אפשר להפוך את הכל לזכויות, לקחת לו הכל. זה מה שאנחנו מבינים מהמצב הזה, שאם בן אדם יחזור בתשובה מאהבה, אז זה דרך להוריד את כל המפריעים וכל המסתינים וכל האלה שלא נותנים לו, זה דרך. אבל יש עוד דרכים. ועכשיו נחזור למלך.
המלך, למה? אומר משל, למה הדבר דומה? בן אדם, תפסו אותו גזלנים, קשרו לו את הידיים ואת הרגליים אחרי שלקחו לו את הכסף, ומוליכים אותו לגרדום. מעבירים אותו ברחוב, פתאום עובר את המרכבה של המלך. הוא רואה את המרכבה של המלך ונותן צעקה, המלך! אז המלך שומע, עוצר את המרכבה, הולך לראות מה קורה. ברגע שהמלך עצר את המרכבה, כל הגזלנים בורחים, כן או לא? מיד בורחים, ואז מסתכלים מה קורה איתו, השרתים של המלך, ומתירים לו את האזיקים, ושולחים אותו לחופשי. בעשרת ימי תשובה, המלך, הקדוש ברוך הוא, מסתובב ברחובות. לא בעשרת ימי תשובה, אתה צריך לעבור לפעמים 24 שערים בכדי שתגיע אליו, ובכל שער לתת דין וחשבון. אבל בעשרת ימי תשובה הוא מסתובב ברחוב. ולזה אומר הנביא, דרשו השם בי מצאו, קראו ביותו קרוב. תקראו לו עכשיו שהוא קרוב, אפשר להגיע אליו מקרוב, אין מי שעוצר. לכן, זה הזמן שיעזוב רשע דרכו. הוא כבר, הוא רגיל, הוא לא יכול, הוא רגיל. אז הוא רגיל, הוא קשור. הוא קשור בכל מיני קשירות. הוא כבר רגיל. יעזוב רשע דרכו, זה הזמן. להחליט, לא, אני עוזב את הדרך הזו. יעזוב רשע דרכו וישב אין מחשבותיו, וישוב אל השם ירחמיו, ואל אלוקינו כי הרבה לסלוח. אם הוא ישוב אל השם באמת מהלב, משהו אחר. סיפרו לי סיפור מעניין מרב שמשון פינקוס, זכר צדיק לברכה. בא אליו אברך ואמר לו, הרב, אני כבר נשוי כמה שנים ולא זכיתי להיפקד. אמר לו, אתה צעקת אל השם? הוא אומר, בטח, מה השאלה? לא צעקת מספיק. אני אלמד אותך איך צועקים. אני בא אליך ב-12 בלילה, אני אקח אותך ואני אסביר לך. בא אליו ב-12 בלילה, באופקים, יש על יד זה שטחים מדבריים. הביא אותו לשטח מדברי, אמר, אני משאיר אותך עכשיו פה חצי שעה ותצעק אל השם מכל הלב ותיוושע. אחרי חצי שעה הוא מגיע, מסתכל עליו, אומר, צעקת אבל לא מכל הלב, לא מספיק. אני משאיר אותך עוד חצי שעה, אני אבוא בשעה אחת, אני אקח אותך. אבל עכשיו תצעק מכל הלב. אחרי חצי שעה אומר לו, עכשיו אתה נראה בסדר. אחרי שנה, הברך הזה עשה ברית. קרוב השם לכל קוראיו בתנאי, אשר יקראו באמת. אם צועקים מהלב, זה באמת, זה משהו אחר. נדמה לי שכבר סיפרתי לכם פעם, אבל טוב לשנן את זה. היה ילד בן 5 שנדרס על ידי אוטו זבל בבני ברק. עדיין הוא חי, אבל הוא בסכנת חיים. בא דוד שלו, אסף 30 אברכים ונעמדו ואמרו תהילים בהתרגשות והפכו עולמות. בסוף הילד מת, ואז היא התגלה שזה לא האחיין, זה הבן שלו, של הדוד הזה, שאסף את התהילים ואת הכל ועשה עם כל הלב. זה בכלל, זה לא האחיין שלו, זה הבן שלו. הייתי בלוויה ושמעתי אותו אומר, גם כשידעתי שזה האחיין שלי, אספתי עם כל הלב את האנשים שיגידו תהילים ושהתפללו ודרבנתי אותם. אבל כשנודע לי שזה הבן שלי,
שהבן שלי היה משהו אחר לגמרי, הבן שלי. לכל בן אדם יש רזרבות שהוא לא מנצל אותן. כשהוא מגיע למצב ככה, לפני ששת הימים, אנשים חשבו, נאצר אמר שהוא יזרוק את כולם לים, ואנשים פחדו ממנו, חמש צבאות ערב עלינו ומאיימים עלינו. אנשים נפל עליהם פחד נוירו ואויים. וזה גרם שגם החילונים הגיעו לבתי הכנסת, אמרו תהילים, 13 מידות, הפכו עולמות, ביקשו, תקעו בשופרות. והתוצאה הייתה שבשישה ימים הם הגיעו לאן שהגיעו וקיבלו שטחים הרבה יותר גדולים, כדי שיהיה לאן להביא עוד בני תורה, היו צריכים את השטחים האלה, זה לא בחינם. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, אבל במציאות נהיה מהפכה. ירושלים המזרחית, במצד מערב, את סיני, ופה, מה הם לא קיבלו? תיריחו ואת שכם. אבל זה היה אחרי הזעקות שזעקו להשם באמת. אחרי ששת הימים אמרתי למה הדבר דומה. בן אדם עומד בפרוסדור של הבית חולים, והוא שומע את, את הזעקות של אשתו מהכאבים האיומים, מהחבלי לידה האיומים, והפרופסור אמר לו שהוא ידע שגם האישה בסכנה וגם הבלד בסכנה גדולה. הבן אדם הזה לקח ללב והתחיל להתפלל וצעק אל בורא עולם, ריבונו של עולם, תשאיר לי את אשתי ואת הילד בחיים, אני מבטיח, אני מוסיף עוד שעה ביום ללמוד תורה, אני אתן לך במקום מעשר חומש, אני לא אדבר לשון הרע, לא אדבר רכילות, אני אעשה את הכל, רק תשאיר לי את הילד ואת האישה בחיים. וככה מבטיח, מבטיח, מבטיח הבטחות. פתאום הפרופסור יוצא ואומר, מזל טוב, בן. ידעתי איזה פרופסור לקחת, ידעתי. ושוכח מכל ההבטחות שלו ברגע אחד. זה קורה או לא קורה? אבל זה מה שקרה. ראו את הניסים גלויים. וגם היה רגעים של אמת. כתב לי רבי יהודה שפירא, אני הייתי בחוץ לארץ, כתב לי שבחורים מחברון, ממיר, באו למשרד הביטחון ואמרו, אנחנו רוצים לקחת חלק בנטל, רוצים לעזור. הם אמרו להם, רוצו מהר לישיבה ותגידו לכולם שלא יפסיקו רגע ללמוד. אנחנו מרגישים שכל זמן שאתם לומדים טוב, אנחנו מנצחים. זה היה ברגעים של אמת, ובעצם זה גמרא. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. עומדות היו רגלינו בשערייך במלחמה, כשבשערייך ירושלים לומדים תורה. זאת אומרת, זה דברים ברורים, הם כתובים, ואנחנו קוראים אותם, אבל לא שמים לב למה שקוראים. מה שעושה שיעמדו במלחמה זה לא הנשק. נשק צריך בגלל שצריך דרך הטבע. אבל לא זה מה שיעשה מלחמה או ישבור מלחמה. מה שיעשה התשובה האמיתית, תשובה שלמה, זה יעשה. וכשהיהודים צועקים מכל הלב, גם יהודים שעבדו את הבעל, והם ראו שלא טוב להם אחרי שבע שנים, שמדיין עשו להם את הצרות הכי גדולות, הם צעקו מהלב, אז הם נהנו. בצרה קראת והחלציך. חלציך כשאתה קורא, גם אם אתה לא בסדר. אבל כשצועקים אל השם הוא עונה, ויזעקו בני ישראל מן העבודה, אז הוא ענה להם. אבל אם אחרי רגע שוכחים את כל ההבטחות, לא רק ששוכחים, נותנים את הכבוד לפרופסור. כל הכבוד לפרופסור. רגע, אתה ביקשת את השם שיעזור לך, ואת הכבוד אתה נותן לפרופסור ברצינות.
כל הכבוד לצהל. ברצינות. זה היה דרך הטבע? מישהו יכול לחשוב שזה היה דרך הטבע? זה היה נשק? זה היה משהו? תודה! אל תודה באשמה. תודה בזה שכשאתה מתפלל ומקבל קבלות זה עוזר. אנחנו רואים גם היום. אברך נפל מקומה שלישית בקריית ספר. הוא איבד את ההכרה והוא הפך צמח. עשו שם אסיפה של 200 אנשים. ואני דיברתי ואמרתי להם שאם הם יקבלו קבלות מכל הלב על עצמם, אז יש שיקוי שהוא יחזור לחיים. יש לי עוד את המעטפה עם הקבלות. 200 קבלות נשים קיבלו על עצמם. כל מיני קבלות מכל הסוגים, איך לשפר את הצניעות ואיך לשפר זה ואיך לשון, כל מיני קבלות מעניינות. אחרי שבועיים שלוש הוא פשוט קם והתהלך בחוץ. שהיה צמח. קבלות עושים את הכוח שלהם. באותה תקופה אדמור מסאטמר זצ"ל מקבל אירוע מוחי. זה היה בטוב שין חוף חן. אדמור מסקוור בפורים, בליל פורים, עוד דיברתי איתו בשושן פורים, לקחו אותו לבית חולים, הוא היה שם שבועיים והוא נפטר. קשה לי לדבר, אבל אדמור מסאטמר, אנשים, נשים וטף, קיבלו על עצמם קבלות. האהבה שהם אהבו את האדמור אי אפשר לתאר. קיבלו קבלות, נדמה לי שהוא חי עוד 11 או 12 שנה אחר כך. אני לא יודע מה היה אצל אדמור מסקוור, אבל אולי סמכו על הגדלות שלו ועל הכל, אחרי שבועיים הוא נפטר. קרה לי משהו מעניין. נסעתי לקנדה, מצוהר. והיה לי סטומה שהרב שלי אמר שאי אפשר לטלטל אותה בשבת. אז העירוב של מונטריאול הוא לא יותר טוב מהעירוב של בני ברק. ושם הוא לא מרשה לי לטלטל. אז הבן שלי אמר, יש לי בשבילך עצה. לך, לשבת תהיה בתוש. מוצאי שבת תיכנס שם תוש ומונטריאול זה 10-15 דקות. וקטוש, העירוב שם הוא לא סתם, זה פחות מ-10 רמות, יש כל פחות מ-10 רמות צורת הפתח, זה למהדרין מן המהדרין. נסעתי לשם לשבת. יום שישי בלילה, האדמור עוד יצא ואמר לכולם שבת שלום. בסעודה שלישית, הוא עוד אמר השם מלך, יש החסידים אומרים קבלת עול מלכות שמיים בסעודה שלישית. יש כאילו, מוצאי שבת הוא איבד את ההכרה, הוא היה מה שהם קוראים על אספלייטר. אמרתי שם 8 הרצאות, לכל הגילים, ואמרתי להם שלא תוותרו על הרבי שלכם. תקבלו קבלות, וסיפרתי להם את ההבדל. תקבלו על עצמכם קבלות, תרוויחו את האדמו"ר. עשיתי שם התעוררות כזו גדולה. שבשבת אחרי כן, כל הציבור של תוש, אנשים, נשים וטף, היו מלפנות בוקר בבית הכנסת, והם אמרו תהילים וקיבלו קבלות, הוא חזר לחיים לתקופה. יותר משנה, יותר כמה שנים הוא חזר לחיים. אבל אם מקבלים קבלות ולא מקיימים אותן, וחושבים שמישהו אחר עזר לך, זה חוצפה. אבל איך הגענו לזה בכלל? לא כל הכבוד. סתם ככה. בית מדרש,
קוראים לאיפה שלומדים, נכון? איפה שדורשים. בית כנסת קוראים לאיפה שמתכנסים, להתפלל. מקום שהדבר הכי חשוב שמה, הכי הכי חשוב זה הכיסא. אז מה צריך לקרוא לזה? איי, איי, איי. לא, לא הכיסא. שם ירחם. פעם, אז עוד היינו מוחים על כל שטות שעשו. אני חושב שציפרת לכם, היה ריקודים מעורבים בקיבוץ שומר הצעיר בדליה, בגליל. בירושלים יצאו 5,000 אנשים להפגין. היום אנחנו בכלל לא מפגינים. רק תנו לנו לחיות, זה הכל. אנחנו ניתן לכם לחיות, תנו לנו, אבל ישראל... ישראל הרבים זה בזה, אין חוכמות. הנסתרות להשם אלוקינו ועל הנגלנת לנו, ומשלמים את המחירים. בכלל לא משחק, אם אנחנו מסתכלים כל מה שמתגלגל, בפרט הנושא, מי זה מזה שם? מה? הלא תשכח מפי זרעו. כשאני הייתי בן 11 הלכתי ללמוד בוויז'ניץ, החזוני שירשה לי. היינו 20 בחורים מגיל 11 עד 20-21. לך תראה מה קורה היום בוויז'ניץ. לא היום, לפני 30 שנה כבר. התחתנתי מישיבת מיר בתוף שינטן זין. היינו 80 בחורים עם אברכים ביחד. לך תראה מה קורה שם היום. תעבור בברקפל, תעבור בקרית ספר, תעבור בביתר, תעבור... כל מלא בתי כנסיות, בתי מדרשות. אני גם רואה שאנשים משקיעים הון עתק על בתי כנסת, אני בא לכל מיני עיירות, אני מופיע בהרבה עיירות, אני נמצא כל שבת במקום אחר. כמה אנשים משקיעים מעונם, מעונם, בשביל לפאר את מקום בית מקדשנו. יש מהפכה, אבל כי לא איזה שוחר, באותו פסוק שכתוב, מצאו רעות ורבות, בנתה השירה הזאת לעד, אולי אני אקריא לכם בדיוק את הלשון של הפסוק. כי אביאנו אל האדמה אשר נשבעתי לאבותיו. מה זה האדמה אשר נשבעתי לאבותיו? ארץ ישראל זה לא אדמה. זה מקום קדוש, כל ארץ ישראל. זה נשבעתי לאבותיו, אמרתי פעם, היה לי הרגש בבור מאוד חזק. ישמחה אלוקים כאפריים וכמנשה. הוא שם את אפריים לפני מנשה, משום שמאפריים יצא יהושע, וממנשה יצא גדעון. גם יצא משהו. אבל בכל זאת יהושע זה יותר. מה הייתי צריך להגיד למה הוא יותר? משום שמשה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע. לא, רש"י אומר, בגלל שהוא כבש למד א' מלאכים. בגלל זה יהושע הוא יותר גדול. אני לא מבין, הוא כבש? השם כבש. זה היה בעין שהשם כובש ולא הוא. תוקעים בשופר ועושים וזה ובשערים טובים. זה יהושע עשה את זה? מה פירוש הוא כבש למד א' מלאכים? ארץ כנען היה מקום טומאה נורא, ארץ מצרים וארץ כנען. מארץ מצרים הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו, העלינו את כל הניצוצות והחוצה לקח אותנו למדבר. אבל ארץ כנען הייתה מלאה טומאה. איך הוא אומר ברוצח, בשוגג, שהולך להרי מקלט, למה דווקא בהרי הלוויים, שמשם מפני כושר פועלם וכי נרקם באדמתם המקודשת בקדושתם. אם יש פה אדמה שהיא ספוגה עם טומאה,
ופה הקדוש ברוך הוא מביא אותנו אל הארץ הזאת, שכל כולה תומה. איך נעמוד בתומה הזו? כשיהושע כבש, הוא תיהר את ארץ ישראל. זה נקרא שהוא כבש למד א' מלוך. שהוא תיהר את המקום ועשה מהמקום מקום קדוש. ואת זה באמת לא יכול לעשות כל אחד. וכך אומר לנו החפץ חיים, שמקום תורה לא עושים עם כסף. מקום תורה עושים עם תורה. מאיפה הוא מביא את הראיה? הראיה מעניינת. רבי יוסי בן קיסמו הולך ברגל, אני לא יודע אם היה לו נעליים עם טלאים או שרבול משופשף, פוגש אותו יהודי ממקום אחר ושואל אותו, רבי, מאיזה מוקוי מאתו? אז היה צריך להגיד לו, מירושלים, מחברו, מפתח תקווה, מתל אביב, מבני ברק. הוא אומר לו, מאיר מלא אורך החום ממוסייפרים. שואל החפץ חיים, מה התשובה על מאיזה מוקוי מאתו? אומר שהשאלה הייתה, אני רואה שאתה כזה תלמיד חכם גדול. איזה מקום אתה שנותנים לך ללכת בלי חמור, ללכת ברגל? איזה מקום אתה שלא מלבישים אותך כמו שנהל את תלמיד חכם גדול? איזה אנשים יש במקום שלך? אז הוא אמר לו, אל תדע, כולם מלאה חכמים וסופרים. היו אומרים בדיחה פעם לכל גדולי הדור שבאו לירושלים, אז היו אומרים להם, כסף לא יהיה לכם. גם כבוד לא ייתנו לכם פה, אין לכם על מה לחכות. לוויה גדולה יעשו לכם, ככה היו אומרים. גריסה לוויה. ככה היו אומרים בירושלים, באו לפה, כולם הגיעו לירושלים. אז יש פה כל כך הרבה, היו פה כל כך הרבה גדולים, שאף אחד לא בלט. אז הוא אומר לו, עיר מלאה חכמים וסופרים, אני לא יחיד. ככה? אולי רצונך שתדור במקומנו? אנחנו נכבד אותך? אוח! אנחנו נרים אותך לגבהים, אנחנו נדע איך לכבד תלמיד חכם, תבוא אלינו. אז הוא אמר לו, אם תיתן לי מלוא כל העולם כולו אבנים טובות ומרגליות, איני דר אלא במקום תורה. שואל הרפץ חיים, עם כל כך הרבה כסף, שיעשה שם מקום תורה. אמר, מפה ראיה שמקום תורה לא עושים עם כסף. כשיש צדיקים במקום, מה שהחזון איש השפיע על בני ברק, ואיכשהו בנה אותה, ועשה ממנה מקום תורה. זה אי אפשר לעשות עם כסף. נכון שהוא הפעיל עוד אנשים ופה, אבל עצם הישות האישיות שלו עשתה את המקום קדוש. אין עוד מקום כמו בני ברק. זה מה שיהושע עשה. הוא לקח את כל ארץ ישראל, ועשה מזה מוקם קודש. זה הכוונה שהוא כבש את הלמד א' מלוכי. מה אתם אומרים? זה נראה פירוש נכון? לכן נשמחה אלוקים כאפריים, ואחר כך מנשה, שם הרש"י אומר שהוא כבש למד א' מלוכי. טוב, נחזור לעניינים. כתוב פה כאבינו אל האדמה. מה? מי? לא אמרתי שאין עוד פירושים. עין פנים לתורה. יכול להיות, אבל שם רש"י מביא את הפירוש הזה. אפשר לסמוך על רש"י? אז הוא אומר, כי אבינו אל האדמה אשר נשבעתי לאבותיו, זבת חלב ודבש, ואכל ושבע ודשן, ופנה אל אלוהים אחרים, ועבדו וניאצוני ואפר את בריתי. דרך אגב, הרמב״ם אומר על האלף השביעי, לא נתעבו חכמים לימות המשיח, לא בגלל שהם ירדו בגויים ולא בגלל שיהיה להם פרנסה בשפע, אלא בגלל שיהיה רגיעה שיוכלו ללמוד תורה. זה היה הרצון שלהם לימים האלה. כשבן אדם הוא שבע ודשן, וזה ארץ זבת חלב ודבש, הוא צריך לנצל את זה ללימוד התורה. עכשיו יש לך, אתה חופשי, אתה לא צריך לעבוד,
יש לך שפע, פירות בשפע, והאוכל מתברר במאב. לך תנצל כל רגע ללמוד תורה. כשחולים, כשכואב, קשה ללמוד. כשיש דאגות של פרנסה, קשה ללמוד. אבל כשזה ארץ זבת חלב ודבש, ואפשר לאכול ולסבוע, והוא אכל וסבא ודשן, אבל לאן הוא עשה את זה? הלך לדבר לשנורר, אכילס, מחלויקס. על הדתן ואמירם, שהקדוש ברוך הוא אומר, מתו אנשים המבקשים את נפשך, אז הם לא מתו, אלא עושה אותם עניים, אז אני חשוב כמת ואין להם מילה. אנשים שמקבלים מילה בגלל האושר שלהם, אז שלא ינצלו אותו על דברים אחרים. מיינקף פויזן פעם מראה לי רשי בסנדרין, שהקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא יתבע את העשירים, היה אתם מהרוב האושר שלכם, היה לכם כוח השפעה גדול, יכלתם להחזיר את עם ישראל בתשובה, למה לא ניצלתם את הכוח שהיה לכם? עשיר יענה הזאת, והעשיר יכול לצעוק ולהגיד, ושומעים בקולו. למה אם היה לכם כזה מין עוצמה ביד, למה ניצלתם אותה רק בשביל לעשות עוד כסף, ולא ניצלתם בשביל לעשות יהודים? שעתו הרב גרינמן נצל, שאל את יוסי ואלס, למה אתה לא עושה עוד סמינר? אמר, אין לי כסף. זה הבעיה? הוא לבא 5,000 דולר, נתן לו, לך תעשה עוד סמינר. אחרי שבועיים שלוש, איפה, למה אתה לא עושה? אין לי כסף. הוא הגיע לחובות של 3/4 מיליון דולר, ועוד היו לו ילדים קטנים בבית, ולא היה שם בשפע לאכול. שאלתי אותו, איך אתה עושה כזה דבר? איך אתה לוקח חובות כאלה גדולים, בשעה שיש לך עוד ילדים בבית להכיל ולחתן, ואיך אתה יכול לקחת על עצמך חובות כאלו? התשובה שלו הייתה, שעדיף לי כשאני אבוא לשמיים שיתבעו אותי כסף שלא היה לי לשלם, מאשר יתבעו אותי נשמות שיכולתי להחזיר ולא החזרתי. זה מה שהוא ענה לי. זה גישה של הסתכלות. כשיש לך כזה שפע, זבת חלב ודבש, אתה יכול לאכול ולסבוע ולהיות דשן, יש לך רוגע, חוץ מהר ללמוד תורה, תנצל את זה על לימוד התורה, בינתיים פנה אל אלוהים אחרים ועבדום, יהיו משועבדים להם. אנשים משועבדים לכבוד, ואבויים לא ייתנו להם את המנת כבוד שמדמיינים שמגיע להם. עובדים את האלוהים האחרים האלה, ונעצוני, והפר את בריתי, אני עשיתי את הברית למען לא עברך בברית, ברדי שתשמרו לעשות, והוא הפר את הברית. ואז התוצאות הן שתופסים אותו רעות רבות ורעות. אם ב-200 שנה הורידו המשכילים, הם כנראה במרכאות, והם הורידו בעם ישראל מ-18 מיליון יהודים, 9 מיליון שכבר לא שמרו תורה ומצוות. פלא שהגיע שואה, זה תוצאה, זה נקרא. ומצאוני והיה כי תמצאנה אותו רעות רבות וצרות. וענתה השירה הזאת לפניו לעד. הזהרתי אתכם. הזהרתי אתכם, אמרתי לכם שאלה הם התוצאות. אתה לא יכול לנגוע באש ולא להיכבות. שאתה לא הולך, לא עושה מה שהשם אומר, זה לנגוע באש. מנתה השירה הזאת לפניו לעת שהזהרתי, כי לא תשכח מפי זרעו. חזוני שומר שיהיה טוב זה לא ביטחון. משום שאתה לא יודע מה טוב. אבל כשיש הבטחה נבואית, על זה אפשר לסמוך. לא תשכח מפי זרעו, זה הבטחה נבואית. ולכן יש לנו כזה עולם התורה, אם אנחנו היינו יודעים כמה כל הזמן ישבו ותכננו לעקור, לעקור מאיתנו את האהבה לתורה וללמוד, רצו לעשות מכולם פושטים. והצליחו להחדיר. אמריקה
עשתה הרבה, מי שלא עובד הוא לא בן אדם, ואין לעבוד בלי בשבת, וככה הם הורידו המונים. וזה עם החופש, עם הנדיבות, עם האדיבות, אבל הם הורידו המונים מהדרך. פלא שאחר כך הגיע השואה, פעם מישהו כעס עליי, אמרתי שהשואה באה בעקבות ההשכלה, היא התחילה בגרמניה וככה, לאן שההשכלה הגיעה, שם הגיעה השואה. בהונגריה, שעוד הרבנים עשו קיר, היה שישה סוגי יהודים. היה אורתודוקסים, רפורמים, קונסרבטיבים, רפורמים, נאולוגים, סטטוס קוו. הרבנים עשו קיר שאם אתה אורתודוקס, אתה לא שותה עם אחד שהוא דרגה יותר קטנה ממך, אפילו כוס מים. גם אם יגיד לך שהכוס תבולה, לא, שום קשר איתם. מנתקים את הקשרים, שום קשר, הם עשו קיר. שם, אם לא הציונות, היה לנו עוד 800,000 יהודים היו ניצלים מהשואה, ועם הילדים שלהם, עם כל מה שהיה. היום כולם יודעים שהציונות אשמה בזה שהם לא רצו לעזור. הם אשמים בהרבה דברים. הם אשמים בעיר העתיקה, הם אשמים בגוש עציון. לא בחינם חז"ל אומרים שבן אדם לא יתלווה עם עם הארץ בדרך. משום שאם על חי אינו יכעס, על החיים של מישהו אחר הוא יחוס. תפיסת העולם שלהם היא תפיסה עולם אחרת. יש עד היום, יש את הטלגרמה שהם שלחו לגיזי פליישמן. והרב איסמנדל הם שלחו לו, אין לנו כסף, יכלו לקנות ב-$100 בן אדם. הם אמרו לו, אין לנו כסף. אבל לגיזי פליישמן הם שלחו, אחרי מלחמת העולם הראשונה, שהרגו הרבה יהודים, במלחמת העולם הראשונה, העולם הבין, ויצא לנו הצהרת בלפור, שזה לורד אנגלי, עמד שם בבית הנבחרים, ואמר שמגיע ליהודים שיתנו להם שטח. איפה? לאו דווקא, אוגנדה פה, שם, לא דיברו על שטח איפה. מה יותר יהודים שיהרגו במלחמת העולם השנייה, מה יותר יהודים שיהרגו, יותר יש לנו סיכויים למדינה. רק בדם, הלשון שלהם, רק בדם תהיה לנו, לא זוכר עכשיו יצא לי הראש מהתנוסה, רק בדם תהיה לנו ארץ ואתם תטיילו. הטלגרמה הזו קיימת. אבל כשבאו לארץ רבי יצחוק שטרנבוך ואשתו רחל, והם באו להעיד במשפט קסטנר, הם התארחו קומה, אני גרתי אצל רב משה שטרנבוך, וזה היה דווקא דוד שלו, אח של אבא שלו. אבל הם התאכסנו למעלה אצל רב צבי קליין. הם באו בערב, היה כנסייה גדולה, והם באו להעיד במשפט קסטנר. מיד באו אליי מהשבק, והם אמרו שהם מעיזים לשים רגל בבית המשפט, הם לא יחזרו הביתה פיזית, רק בארון. הם מיד הרימו רגליים, בבוקר הם היו באים כל שבועיים שלוש לבקר בארץ. מיד הרימו רגליים בבוקר, הם חזרו מיד לשוויץ, ויותר הם לא ראו את ארץ ישראל. אנחנו יודעים מי יש לנו עסק. פעם שאלו אותי בחורי ישיבה, מה נעשה אם לא יהיה לנו מדינה? איך אנחנו נתקיים אם לא יהיה לנו מדינה? עניתי להם שהנס הכי גדול שאנחנו מתקיימים אפילו שיש מדינה. זה הנס הכי גדול. זה באמת נס גדול. ואנחנו תולים על זה, זה השם ירחם. התקוות שלי, שאני מפרש את הפסוקים, לו עמי שומע לי ישראל בדרכי עליך וכמעט ברגע אויבי ימכניע ועל צרי ימשיב ידי, אבל משנא השם יכחשו לו, הוא עושה להם ניסים ומכחישים, אבל יגיע איתם לעולם, יגיע הזמן שלהם, הנקמה שהקדוש ברוך הוא ינקום בגויים, לעשות נקמה בגויים תכוחות בלאומים, אך זו תהיה נקמה
שעין לא ראתה אלוקים זולתך, ויש הרבה שהקדוש ברוך הוא נתן להם למות על קידוש השם, בכדי שהוא יוכל לעשות את הנקמה בגויים יותר חזק. אבל מה הוא יעשה נקמה בחילונים? איך אפשר לנקום בחילונים? אני אכניס לכם עוד משהו באמצע. שאלו אותי, מה זה תשובה מהאהבה? תשובה מהאהבה, אמרת להם, למשל, יש בן שאבא שלו מולטי מיליארדר, אבל הילד הזה, בכל השטויות, באימורים ובדברים, ותמיד צריכים להוציא אותו ממאסר, בערבות, ואנשים זרים עוזרים לו הרבה, עוזרים לו לצאת מכל הבעיות. אבא שלו לא שם עליו אפילו פרוטה אחת. הילד הזה כועס על אבא שלו, אתה כזה עשיר ואני לא אכפת לך ממני, אנשים זרים צריכים לעזור לי, ואתה בכלל לא מעניין אותך. ומקלל אותו, ומדבר נגדו, ועושה לו להכיס. יום אחד הוא מגלה שאבא שלו לא נתן לו כסף, משום שידע שהוא חבית ללא תחתית, וזה רק יקלקל אותו. אבל אבא שלו עזב את כל העסקים שלו, ב-24 שעות הוא חשב עליו איך הוא יכול לעזור לו. וכל האנשים שעזרו לו הם היו שלוחים של האבא. כשהוא יגלה את זה הוא יאכל את הלב, למה הוא יתנהג כך? יאכל את הלב. הוא יבכה. ולא יהיה אכפת לו לסבול את האיסורים הכי גדולים בעולם, אבל איך הוא יכפר על זה? איך הוא יתייחס לאבא שלו? איך הוא עשה את זה? ואיך הוא דיבר ככה? זה תשובה מהאבא. הקדוש ברוך הוא יזכה את כל אלו שהם היום נלחמים בו ויש להם עליו טענות, הוא רק ייתן להם לטעום את הטעם המתוק של התורה, הם ישתגעו עליה והם יבינו הכל, ואז הם יגידו, ידענו, לא ידענו, יכירו וידעו, והם יבינו איזה טעויות שהם טעו. לפי הרמח"ל משמע שחלק מהנקמה שהגויים חישבו אז, כשאנחנו מוכנים למות על קידוש השם, שאנחנו מטופשים, מבטיחים לנו משרות והכל, לא משנה שהם לא מקיימים, אבל מבטיחים לנו הכל וזה וזה, ואנחנו מוכנים להגיד שמה ישראל ולמות על קידוש השם, מה אנחנו משוגעים? אבל כשהם יבינו על מה אנחנו היינו מוכנים למות, והם יבינו כמה שהיינו צודקים, זה יהיה חלק מהנקמה. עצם ההבנה הזאת היא שהם יבינו שהיה שווה למות באיסורים הכי גדולים ולא להיות גוי. יכירו וידעו כל יושבי תבן, ואז כולם יכרו ויפועלו, ואז כולם לכבוצים חויקור איתנו. אבל לחילונים השם ייתן להרגיש את הטעם המתוק של התורה, ואז הם יבינו שכל העולם עומד על התורה, וכל השטויות שהם דיברו נגד, זה היה הכל מתוך חוסר ידיעה ומתוך טיפשות איומה, והם חשבו שהם גדולים, המסכנים האלה, הם לא עשו את החשבון, כמה אנשים מתאבדים, כמה אנשים מתגרשים, לא רוצה למנות לכם עוד דברים איומים, אין לחילונים חיים, אין להם. בעבור אבסינו שבוטרו בחוב, התלמדי עם חוקי חיים. אנשים שחזרו בתשובה בסמינרים, בהתחלה עשינו רק לאקדמיים, הם לא היו אנשים מטופשים. והם עזבו הכל והתחילו לשמור שבת והתחילו לשמור את כל המצוות. בתי הדין הרבניים היו אומרים, לפני גירושין יש לך עוד עצה אחת, לכו לסמינר. כמה אנשים אחרי סמינר שהראש נפתח להם, מה זה בית, מה זה חיים, חזרו להיות חיים נורמליים, זה כבר 40 שנה והם חיים ביחד. ולכו לראות מה שקורה ברחוב, מסכנים. כשהם יפתחו את הראש, כמה שהיינו צודקים, זה לבד יהיה לנו נקמה. אבל הנקמה הזו לא תהיה נקמה. יש שני סוגי קנאה. הרבינו יונה אומר, איך זה כל אחד ואחד נכווה מחופתו של חברו למעלה? כבר אין קנאה למעלה. איך הוא נכווה מחופתו של חברו? אומר, פה הקנאה היא, למה לשני יש? זה קינה מסוג זה. למעלה יש קינה אחרת. איפה הייתי? למה לא ניצלתי את הזמן? תראה למה הוא הגיע. זה שאני זלזלתי בו,
זה שהסתכלתי עליו כשלומיאל וזה וזה, תראה לאן הוא הגיע ותראה איפה אני. עליונים למטה ותחתונים למעלה. את אלה שזלזלת בהם, תראה לאן הם הגיעו. אתה חשבת שהכל זה הכסף, אם אין לו כסף הוא לא שווה כלום. תראה כמה טעית, מסכן. שאלו את החכם, מעלת מי גדולה, מעלת החכמים או מעלת העשירים? הוא אמר מעלת החכמים. שאלו אותו אם כן, למה החכמים בפתחי העשירים? אין העשירים בפתחי החכמים. אמר להם, כי החכמים מבינים את מעלת העושר, ואין העשירים מבינים את מעלת החוכמה. אם הם היו יודעים מה הערך של תלמיד חכם, מה הערך בעולם הזה, אנחנו רואים בכל מקום. יעקב אבינו מגיע למצרים, הרעב מפסיק מיד. ומי שיש לו עיניים, הוא רואה את עשיית הדשמיה, שיש לאנשים שחיים עם בורא עולם, איך שהוא מנהל להם את כל העניינים, השגוח הפרוטי זה משהו אדיר אדיר, שיש את זה רק לעם ישראל, ומשה רבינו ביקש שיהיה רק לנו ולא להם, והקדוש ברוך הוא הסכים איתו. אם לא השגוח הפרוטי שיש לנו, אני שאלתי, למה משה רבינו היה אכפת לו שגם לגויים יהיה השגוח הפרוטי? סמך א' סמך ב' הערבים הכינו 8,500 ניסיונות לפיגועים והכל התפוצץ להם בבית. אם גם להם היה השגוח הפרוטי, זה היה מתפוצץ עלינו. אז מוישה ראה מהם לא, לשמור על הצון שלו, אמר שרק לנו יהיה השגוח הפרוטי ולהם לא. אבל אנחנו צריכים ללמוד מהם. יש להם מסירות נפש שמוכנים למות על השטויות שלהם. ואנחנו צריכים לחיות על האמת שלנו. למסור את נפשנו עוד שעה לימוד, עוד צדקה, עוד כבוד תלמידי חכמים, עוד לשמור על הלשון, עוד בן אדם לחברוי, לשפר. אדמור מקוצק אומר, כי ביום הזה יחפר עליכם לתאר אסכם, הוא אומר, כי ביום הזה יחפר עליכם לתאר אסכם. אתם צריכים להתאר מכל חטאי שכם. אנחנו צריכים לעשות זה עם כיפר, אין חוכמות. 10 ימי התשובה נגמרים בנעילה. וכתוב בספרי המוסר, שאם היה במקום שהיו אומרים 10 ימים, כל מי שרוצה לצאת מבית הסוהר יכול לצאת, לא יעשו לו כלום, הדלתות פתוחות. רוב האנשים ניצלו את ההזדמנות, יצאו. אבל היו אנשים שהיה נוח להם בבית הסוהר ונשארו. אז נתנו להם אנשים כפולים. היה לכם את האפשרות לצאת ולא יצאתם? היה את האפשרות של 10 ימי תשובה ואפשר לצאת, אפשר לצעוק המלך! ולא עשיתם את זה. המשכתם לישון! אני לא מדבר אליכם, מדבר על עצמי, אני רק מדבר קצת בקול. אבל במציאות ממשיכים לישון, שלופת. וחוסרי הכרה. העולם הפקר, המדינות, הרבה הרבה מצב יותר מסוכן מה שלפני 6 הימים, וכולם יושנים בשקט. לא מזיז לאף אחד. לא רואים איך שהקדוש ברוך הוא מסדד מערכות ואומר, הכרעתי גויים, חתכתי אותם. השימותי פינותם, אמרתי, אך תראי אותי ותקחי מוסר. אומרים חז"ל, שהקדוש ברוך הוא נותן פורענות לגויים, איזה אסונות טבע יש כל שנה. והמונים נהרגים מזה. וכל זה היה צריך לקרוא לנו, והשם עשה את זה על הגויים, שנלמד מהם מוסר. הכרעתי גויים. השימותי פינותם, עשיתי אותם שממה, אמרתי לך, תראי אותי ותקחי מוסר, שזה היה מגיע לך, במקום לך נתת את זה לשכנים שתלמדים מזה. בסוף הגמרא מדמה את זה לטורמוס, שמבשלים אותו 7 פעמים והוא עדיין נשאר קשה. כמה הקדוש ברוך הוא מבשל אותם? לראות את הניסים שיש לציבור החרדי, למה לא רואיש?
ומה לא רואים שזה ניסים ונפלאות. אבל אנחנו ישנים. צריך לעשות חשבון נפש, כל אחד. אף אחד לא רוצה להישאר עם בגד עם כתמים. והקדוש ברוך הוא רוחץ אותנו. אבל עליכם לתאר אסכם. אם אנחנו נעשה חשבון הנפש, ונחליט על כל מיני דברים לתקן לאט לאט, ניקח קבלות, כבר דיברנו על הכוח של הקבלות, ניקח קבלות, ונעשה ונעמוד בקבלות, ונעשה משהו להראות לקדוש ברוך הוא, נכון, אני חלש, אני קטן. פעם לקחו איזה בן אדם בן 60, שעבר עבירה חמורה, קראו לו לפה לבית דין של עדה חיידיס ויסרו אותו. אני חלש, אני חלש, מה אני יכול לעשות? אני חלש. אמרו, מה זה חלש? וכתוב איזשהו גיבור הכובש את יצרו, מה אני יכול לעשות שאני חלש? אין כזה דבר. יש לך בחירה, אתה לא בהימה, אתה יש לך בחירה. אם כל אחד יעשה את חשבון הנפש שלו, הוא יראה שיש הרבה מה לתקן, ואני אסיים לכם עם וורט אחד של הגאון מווילנה. כתוב, רואה אדם, שישו, לא שמתי לב שרב פה. סליחה, כבר הולך. רואה אדם שיסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. פשפש ולא מצא, יתלה באבון ביטול תורה. אז הרבה שואלים, אם יש לו את אבון ביטול תורה, איך זה פשפש ולא מצא? אז אומרים כל מיני תשובות. הגאון מווילנה אומר תשובה פשוטה. אם בן אדם מפשפש במעשים והוא לא מוצא, אז סימן שהוא לא למד תורה. אם היה לומד תורה, הוא היה מוצא הרבה. פשפש ולא ימוצו, את הלא ימוצו יתלה באבון ביטול תורה. כשאני ראיתי בבית שלי, הייתי גר במין בית פרטי, הייתי שחטו הצינור פה ושם, כל מיני נזקים, הייתי מדפדף בראש, מי זה שונא אותי, מי עושה לי את זה, לא עשיתי לאף אחד שום דבר. אבל אחרי שבועיים שלוש, שגילו לאשתי את הגרורות בכבד, אז הבנתי שהקדוש ברוך הוא שלח לי איתותים לחזור בתשובה, רק לא הבנתי מה הוא רוצה. אז רצתי מהר לרב שלי. השתתחתי על הרצפה, בכיתי, מיררתי בבכי, אמרתי, הרב, אני רוצה להציל את אשתי, אני רוצה לחזור בתשובה. תגיד לי על מה לחזור, אני רוצה להאריך את החיים שלה, רק תגיד לי על מה לחזור. הוא פרץ בבכי והוא שאל אותי, על מה לא? אתה שואל על מה לחזור, על מה לא? אין לך על מה לחזור. כששאלתי את אדמור מביז'נית, באתי לסן, במונסי, לתת שם סדרה של דרשות של התעוררות, וכשבאתי אליו, הוא ליבא אותי ובירך אותי, הוא אמר שתצליח, ושאלתי אותו, על מה לעורר? הוא שאל אותי, על מה לא, על מה לא. הכל בסדר. פשפש ולא ימוצו, את הלא ימוצו יתלמה בו עם ביטלות. ואנחנו נלמד הרבה יותר תורה, ונשתדל, צריך לשאוף להיות כמו אברהם אבינו ולשמוח על כל פסיק, אבל מה שאנחנו יכולים לעשות, להתעורר לבחייה ולרצון, וזה וידוי, אני מודה באשמה, אני לא הייתי בסדר, פה, לראות איפה, וידוי, ואז ממילא יש חרותה אמיתית, ואז יש עזיבת החטא, שכולנו נזכה לגמר חתימה טובה ולשנים טובות, ושלא יחסר מאיתנו אף אחד, ושלא יהיה לנו איסורים, ושנראה רק נחת מכל צאצאינו ומכל חברינו, מכולם. אמן כן יהי רצון, שיתקבלו כל התפילות ברצון, אמן כן יהי רצון.